מה שיש לנו כאן זה מנעול של בית, מנעול רגיל, אין לנו מפתח בשבילו. הבלנק שלו זה האוניברסלי, אבל ההפוך שלו, UL51. אתם רואים, זה הגולם, המפתח שהוא לא חתוך. המנעול נעול, ומה שאני אעשה עכשיו, אני אייצר מפתח בשיטה שנקראת bind pression, ונייצר מפתח שיפתח את המנעול הזה. זו השיטה שהיום משתמשים בפעם, לפני 70, 60 ואפילו 50 שנה. כבר לא כל כך משתמשים בה, ולא המון אנשים יודעים אותה, או אפילו יודעים עליה, ובמיוחד פה בארץ, בישראל. ומה שעכשיו אני אעשה, אני אראה לכם איך אנחנו עושים את זה. באימפרשן למעשה במילולית, אם אני מעביר את זה לעברית, זה רשמים. מה שאני עושה, אני יוצא רשמים על המפתח מתוך המנעול, וככה אני חותך למעשה מפתח מתוך המנעול עצמו. השלב הראשוני הוא למעשה למצוא כמה פינים יש במנעול ומה המיקומים שלהם על גבי הגולם. כי ברגע שאני אדע את זה, אני אדע בדיוק איפה לתת את החיתוכים בשביל הקומבינציה של המנעול. לאט לאט עכשיו אני למעשה יורד עם החיתוכים עד לגובה המתאים לקומבינציה של המנעול. הופה, הנה נפתח המנעול. קצת קשה, לכן אני צריך עוד טיפה לרדת. זהו זה, יש לנו מפתח למנעול, ראיתם 2-3 דקות, לא צריך לשבור את המנעול, לא צריך לפרק את המנעול מהדלת.
לא צריך לקדוח אותו ולשלם הון תועפות על עוד מנעול. פשוט אותו מפתח שהיה לכם שאיבדתם או ששברתם למנעול שיש לכם בדלת.